היי אלוהים, אלוהים, איזה מזל. אלוהים, אלוהים. לאחר 19 שעות של שקט, ובתוך שעתיים וחצי, שלושה מטחים ובהם כמאה שיגורים, נורו לעבר יישובי הגליל, הקריות וחיפה. פעם אחר פעם נכנסו מאות אלפי התושבים למרחבים המוגנים. בכפר מסריק פגיעה ישירה סמוך לגן ילדים גרמה להרס רב. אדם אחד נפצע באורח קל מרסיסים. פגיעות ישירות שגרמו לנזק לרכוש היו גם בקריית ים ובקריית מוצקין. כוחות הכיבוי של תחנת קריות, צוותי הכיבוי פרוסים כרגע בכל המרחב. במגע עם כל האירועים, בכל האירועים יש לנו שליטה, רגליים בקרקע, ביחד עם גופי השטאפ שלנו, פיקוד העורף, משטרה ומד"א. תושבי הצפון המתינו לשיגורים לאחר שבשעות הבוקר צה"ל תקף ברובע הדחיה בלבנון. טרם התקיפה קרא דובר צה"ל בערבית אביחי אדראי לתושבי ארבעת הבניינים להתפנות. חיל האוויר המשיך ותקף במרחב בעלבק ובצפון הליטני. חוסלו כ-60 מחבלים. הותקפו עשרות מטרות ומחסני אמל"ח ומבנים צבאיים. גם המשגר שממנו בוצעו השיגורים לעבר מרכז הארץ הושמד. חטיבת הנחל הצפונית 228, שאיבדה לפני כשבוע חמישה מלוחמיה, חיסלה עשרות מחבלים בקרבות פנים אל פנים. היום התפרסם התיעוד של הקרב ההירואי, כשהלוחמים נתקלו באחד המבנים במחבלים וניהלו קרב וחילופי אש במקביל לחילוץ הנפגעים. במקביל לירי לעבר ישראל, צהל המשיך לתקוף ולפי הדיווחים נהרגו שלושה בני אדם מתקיפת רכב על ידי כתבם בצידון. לטענת יוניפי, לשישה מאנשיהם נפצעו במהלך התקיפה. במהלך היום נפגש אלוף פיקוד העורף רפי מילו עם ראשי הרשויות בצפון, ואלו דורשים תשובות ומנסים להבין כיצד ניתן לקיים חיי שגרה ולהפעיל את מערכת החינוך כשהסכנה מרחפת מדי שעה על ראשיהם של מאות אלפי תלמידים. היכולת כל הזמן לפתוח עוד קצת ועוד קצת בהדרגתיות, זה השיטה, זה התפיסה שככה צריך להתנהג, ובעיקר לייצר גם ביטחון, אבל גם תחושת ביטחון, לא פחות חשוב מזה. הלך האוטו, וואי, וואי, וואי. תושבי הצפון מעשו באי הוודאות, הם מצפים לתשובות. אולי לשר הביטחון הנכנס, יהיה את המענה עבורם.